ביד. אסור. הולך לבנק להפקיד את הצ'ק, הסלולרי צועק אבל אני מתחמק. היה לי יום רע, אין לי עבודה, אבל אבא יעזור לי לשלם שכר דירה. שיחה בריאה על כלכלה נכונה, כפית שמנת באזור המפסעה. היה לי יום רע, לא טוב, אבל אבא יעזור לי לשלם את החוב. כי יש לי אבא עורך דין, יש לי אמא מורה, טלוויזיה בחדר, מס הכנסה